נתונה מקבילית שבה שיעורי קודקוד A 2.7, שיעור קודקוד B 4.5 והצלע AD מונחת על הישר חצי X ועוד 6. אלכסון BD מקביל לצירה X. מצא את שיעור קודקוד D. בואו נסרטט כדי שנבין קצת יותר טוב. בסעיף א' אנחנו צריכים למצוא את שיעור קודקוד D. עכשיו ידוע לנו שאלכסון BD מקביל לצירה X. כלומר, ל-D ול-B יש את אותו ערך Y. או רק נביא דוגמה לזה, אם יש לי פה את מערכת הצירים, ויש לי פה נקודה, ויש ישר שמקביל לציר ה-X, לציר ה-X, אז בעצם לנקודה הזאת ולנקודה הזאת, יש את אותו Y, כי הוא מקביל לציר ה-X. כלומר, אנחנו יודעים ש-D יש לו ערך X, והערך Y שלו הוא כמו ערך Y של B, 5. אנחנו בעצם צריכים למצוא את ה-X, של, B, של D. אנחנו יודעים ש-D מונח על ישר AD, על הישר הזה, זה המשוואה שלו, נציב במקום Y 5 ונמצא את ה-X. 5 במקום Y שווה לחצי X ועוד 6, חצי X שווה למינוס 1, X שווה למינוס 2. אז אנחנו נגיד ש-D, ה-X מינוס 2, וה-Y 5. אז זה סעיף א', מינוס 2, 5. בסעיף ב', מצא את משוואת הישר עליו מונחת DC.